אני מזמינה כרגע את גברת אודליה ברקין, מחלקה לתקשורת ועיתונאות, אוניברסיטה העברית, להרצות את הרצאתה במיטה עם דרקולה על ערפדים, תאוות דם ותיאוריות קוויריות. שלום. אז אני רוצה לדבר איתכם על ערפדים היום. ולפני שאני אתחיל, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל אני אשמח לספר לכם שערפדים זה הפך להיות משהו מאוד פופולרי בזמן האחרון, בשנים האחרונות. יש סדרת סרטי ערפדים שנקראת דמדומים ועילהית היסטרי. היא מבוססת על סדרת ספרים. אפשר לומר שבקרב הנוער והילדים והאימהות שלהם, או יותר נכון, הילדות והאימהות שלהן, זה משהו כמו הארי פוטר החדש. כולם קוראים דמדומים, כולם רואים את הסרטים. יש אינפלציה של סדרות טלוויזיה שעוסקות בערפדים. אני אגיד כמה שמות למקרה שאתם יודעים או שאתם מכירים אנשים שיודעים. יומני ערפד, דם אמיתי. אפילו לישראל יש סדרת ערפדים מקורית שנמכרה ל-72 מדינות ברחבי העולם. זאת סדרה שנקראת חצויה, והיא כבר רצה לעונה שלישית. אז בבטחה אני יכולה לספר לכם שבעצם יש איזושהי מין אובססיה תרבותית סביב הדבר הזה, סביב הערפד, סביב המפלטת הזאת שפתאום קמה לתחייה ונוכחת בתרבות שלנו, בטלוויזיה, בקולנוע, בספרות, קצת יותר מקודם. ומה שאני רוצה לנסות לעשות היום זה לפצח מה כל כך מקסים בה. למה פתאום כולנו מתעסקים בה באובססיביות? לתשובה הזאת יש המון סיבות, זה גם מאוד תלוי את מי שואלים. אבל היום אני ארצה להיכנס קצת להיסטוריה של דרקולה, ללכת איתכם לאיזשהו מסע איתו עד היום ועד הצורה שהוא תפס היום, ולנסות לקרוא את הערפד בעצם בראייה קווירית. כלומר, תכף אני אסביר מה זה קוויר, ואז יהיה לכולנו יותר ברור. אז אני יודעת שכשמדברים על ערפדים ועל דרקולה, כולם ישר חושבים על טרנסילבניה. גם ההורים שלי בדיוק חזרו משם עכשיו וראו את הטירה של ולאד צפש. אבל אני, ערפדים, רק נסכם שכשאני מדברת על ערפד, אני מדברת על מפלצת מיתולוגית, שקיימת בדמיון האנושי כבר מראשית הדמיון האנושי. אתם רואים פה תמונה של לילית, היא אשתו הראשונה של אדם, והיא נחשבת לערפדית בכמה מהמקורות. אבל אז אנחנו מדברים על מפלצת שמה שמיוחד בזה שהיא מתה, חיה וניזונה מדם אדם. אז כשאני מדברת על ערפד, על זה אני מדברת. מפלצת שזה אדם או אישה שכבר מתו, קמו לתחייה, וכדי לשרוד הם חייבים לשתות דם אדם. אז זה אני מדברת שאני מדברת על ערפד. ולמרות שהמפלצת הזאת קיימת בכל מיני מיתולוגיות עתיקות, כולל היהודית, ולמרות שהיא קיימת כשד פולקלור בהשראת ולאד צפש ודומיו ואחרים, אני דווקא לא אתמקד בהאם יש ערפדים או אין ערפדים ומה זה המפלצת פולקלור, אלא אני אדבר על הערפד כארטיפקט תרבותי, כמשהו שאנחנו רואים בטלוויזיה ובקולנוע ובספרות. אוקיי? אז ערפדים התחילו להופיע בספרות כבר במאה ה-19, והאמת שכבר במאה ה-18 אנחנו דילגנו על שקף, אבל זה לא כל כך רלוונטי כרגע. הם הופיעו בספרות כפואמות, כסיפורים, כספרים על המת החי שקם לתחייה וניזון מדם אדם. כשבמהלך המאה ה-19 אולי הסיפור המפורסם ביותר על הערפדים הוא דרקולה של ברם סטוקר, שנכתב ב-1897. ואותו סיפור הוא בעצם סוג של קר מכונן לכל מה שנהיה מהערפדים מאז ועד היום. אבל אני בעצם רוצה להתמקד בערפד של הטלוויזיה ושל הקולנוע, ולנתח בפניכם את הגלגולים שעבר הערפד הזה בשלושה שלבים שאני רואה. כשהשלב הראשון, פעם ראשונה כשנתקלנו בערפד בקולנוע, נתקלנו בנוספרטו. זה סרט אילם גרמני של מורנאו, זה במאי, סרט מ-1922, והערפד הזה היה מפלץ לא אנושי. למרות שזה ספר שהוא מעובד סרט שמעובד מהספר דרקולה, בניגוד לספר שבו דרקולה הוא דמות של אציל בן תרבות מתוחכם, הערפד הזה בעיבוד הקולנועי הראשון שלו ששרד, הוא בעצם סוג של מפלצת לא אנושית, הוא מרושע, הוא רוצח, הוא נראה גם לא אנושי, ואנחנו נתמקד באמת בדימוי של הערפד, באיך הוא נראה. הוא קרח, הוא נראה קצת כמו ספק עכבר, ספק הטלף, הטלף עם ניבים ארוכים וציפורניים ארוכות. ואת הערפד הזה פשוט צריך להרוג, כי הוא מביא איתו אסון ומוות. אז זה בעצם השלב הראשון של גלגולו של ערפד, ובאופן גס הוא נמשך עד שנות ה-30 של המאה ה-20. אחר כך נתקלנו בבלה לוגוסי, בדרקולה.
וחזרנו לרוזן המסתורי, לגבר האטרקטיבי, המתוחכם. הציר המרכזי שאפיין את הארפד של, של בלה לוגוסי, ואחר כך זה היה גם כריסטופר לי, ב-58, זה בעצם ציר של מיניות. הארפד תואר כאיזשהו מין מפתה, שמפתה נשים בנשואות, אבל לא רק, וכדי גוזל את נשמתן תוך כדי שהוא שותה את דמן. הוא נחשב למורד, אני מדברת כאן על הקולנוע האמריקאי, ואולי חשוב להגיד את זה, אז הוא היה מגיע לפרברים האמריקאים, ומביא איזושהי מין אמירה חתרנית על מוסד הנשואים, על מיניות שמרנית וסטרייטית. ובעצם הוא ייצג איזושהי מין קריזמה, איזשהו סקס אפיל, וסוג של מיניות אחרת, משהו שקורה לפרוץ ממסגרת הנשואים, שקורה לחיות את הדחפים המיניים הכי בסיסיים שלנו עד הסוף, בין אם זה גם דחפים הומוסקסואליים. חשוב רק לציין, ככה באמירה כללית על סרטי אימה, שבעצם המפלצת על המסך היא מייצגת את כל מה שאנחנו מדחיקים, את כל התשוקות המודחקות שלנו. ובאופן כללי, בכלל זה טוב שהתשוקות שלנו מודחקות, כי אם כל אחד מאיתנו היה עושה כל מה שהדחפים שלו מורים לו, אז לא היינו מגיעים רחוק בתור חברה ובתור תרבות. אבל על ההדחקה הטבעית של התשוקות שלנו והיצרים שלנו, אומר תיאורטיקן בשם ווד, פועלת הדחקה נוספת, הפעם על ידי התרבות שלנו, שכדי להבטיח את ההמשכיות שלה, שמה לה לאינטרס שהקונבנציה היחידה המקובלת של אהבה או יחסים, או מיניות תהיה בין גבר לאישה, כי רק זיווג כזה בסופו של דבר מביא לילדים ולהמשך התרבות. בא דרקולה עם כל הסקס אפיל המאוד מפורט שלו, ויש לו כל מיני יכולות, הוא מסוגל לשלוט במחשבות, הוא הופך גברים ונשים לעבדים ולשפחות מרצון, כדי לשכנע אותם לשתות את, את הדם שלהן. בא דרקולה ובעצם מביא איזושהי אמירה חתרנית נגד זה, הוא בא להראות לא, אפשר לפעול, בתור יצור מיני, בתור יצור חושק, שפשוט לא בוחל, כל מה שהוא רוצה הוא לוקח, כל אישה שהוא היה רוצה לשתות הוא שותה, הוא בא ומציג איזושהי מין אלטרנטיבה, איזושהי מין קריאה לשחרור. אחת החוקרות שאני מאוד אוהבת קראה לו התנך לשחרור אירוטי. הוא רוצה, הוא לוקח, הוא מהווה איזושהי מין דוגמה לכולנו, לאיזושהי חוויית חיים מאוד מחוברת לטבע, מאוד מחוברת לטבע האנושי, מאוד לא מודחקת. ולא פלא אגב שדרקולה כדמות ספרותית נולדה בדיוק בעידן הוויקטוריאני, שם הדחקה של מיניות או בכלל של יצרים הייתה באיזושהי מין סוג של סי. אז בגלגול שלו בין שנות ה-30 לשנות ה-60 הוא הכלס את המסך כאיזשהו מין מפתה, קריזמטי מאוד, קורא להתחבר למין, קורא להתחבר לאנרגיית חיים, משהו של התרבות שלנו יש אינטרס איכשהו להדחיק כדי לאפשר המשכיות וסדר קיים. את הארפד הזה אי אפשר להרוג, קונבנציה נפוצה, תסריט שקורה בכל סרט של דרקולה זה שמנסים להרוג אותו, אף פעם לא מצליחים, הוא איכשהו נעלם וחוזר בסרט הבא. אז כל מה שנותר לעשות זה לאלף אותו, לנסות לדחוק אותו ככה למסגרת שיתאים לנורמות הקיימות, זה לא כל כך מצליח, אבל זה המטרה, זה מה שמנסים לעשות. אז עד עכשיו סקרתי שני גלגולים של הארפד, בהתחלה הוא היה מפלץ לא אנושי, אחר כך ורצינו להרוג אותו. אחר כך הוא היה רוזן מסתורי ואנחנו מדברים על לאלף אותו. אבל בשלב השלישי של המיתוס, ובגלגול השלישי של המיתוס, שקורה החל משנות ה-60 והלאה, קודם כל, הארפד הזה שמדבר במבטא זר והוא מאוד גדול מהחיים, הוא מאוד פרפורמר, הוא מאוד דרמטי, זוכה לפרודיות. רומן פולנסקי מביים סרט שנקרא, סלח לי, אתה נושך את צווארי, וזה קומדיית ארפדים מאוד מאוד מצליחה. במקביל, בתחילת שנות ה-70, לרחוב סומסום מצטרף את הדמות הזאת, שבעברית נקראת הרוזן סופר, ובאנגלית היא נקראת קאונט וון קאונט, והוא ארפד. והתכונה שלו זה שהוא סופר, הוא מלמד את הילדים לספור. המקור שממנו הוא שואב, זאת האמונה התפלה לגבי האופי של הארפדים, הם חולים במה שנקרא אובססיב קומפולסיב, יש להם, הם כפייתיים, ואחד הדרכים לברוח מהארפד היא לזרוק חופן של אורז או חול בפנים שלו, כי הוא יהיה חייב לעצור ולספור. קצת כמו איש הגשם, מי שזוכר, דסטין הופמן שמסוגל לספור קיסמים, הם פשוט חייבים לעצור ולספור, ולכן קאונט וון קאונט הוא גם רוזן כמו דרקולה והוא גם סופר, מר סופר, הרוזן סופר הוא נקרא אצלנו. ואז חלה איזושהי מגמה מבחינה חזותית בדימוי הארפדי, אם קודם הוא נראה בכלל לא אנושי וסוג של מפלצת, אחר כך הוא נראה מין רוזן זר עם גלימה ומבטא, בלה לוגוסי היה לו מבטא זר,
וכריסטופר שמר על המבטא הזה בהמשך של דרקולה. לאט לאט בסרטים של שנות ה-70, ה-80 וה-90, כאן אתם רואים סרט של, שנקרא הרעב עם קטרין דנה ודייוויד בוי, כאן אתם רואים סרט שנקרא נשיכות קטנות עם קיפר סאטרלנד, הערפד הפך ליותר ויותר דומה לנו. כבר אי אפשר לדעת שמישהו הוא ערפד, כבר אין מבטא זר, כבר אין מפלצתיות ברורה, הערפד נראה בדיוק כמונו. ואני רוצה לטעון שזה לא רק שהוא נראה בדיוק כמונו, החל משנות ה-90 הוא נראה כמו הגרסה הכי משודרגת שלנו, כשללהק ערפד נבחרו שניים מסמלי הסקס הכי גדולים שלנו עד היום. זה סרט שנקרא רעיון עם ערפד של ניל ג'ורדן מ-92 או 4. בכל מקרה, אלה הם טום קרוז וברד פיט, שאפרופו קריאה של ערפד כקוויר, גם בטקסט שעליו מבוסס הסרט וגם בסרט עצמו יש ביניהם איזשהו יחסים הומוסקסואליים. וגם נוספרטו, נכון, לא ניכנס לזה, וגם דרקולה המקורי, אבל נכון, אבל נכון, זה בדיוק העניין, בגלל זה הערפד הוא קוויר, כי הוא נושך בו זמנית גם גברים וגם נשים, אבל את מקדימת המאוחר. אוקיי, אז את הערפד הזה, שהפך להיות סמל סקס, אנחנו לא רק מלטפים בחיבה ומתוך, אוי איזה חמוד הוא סופר, אלא אנחנו מלטפים אותו בגלל שהוא באמת הפך להיות נחשק ביותר, הגרסה היותר נחשקת שלנו. פה בתמונה אתם רואים שני ערפדים, זה שמאחורה יותר זה אדוארד, הוא הגיבור של סדרת סרטי דמדומים, ונכון לשנת 2010 הוא נבחר לגבר הכי סקסי שקיים, בחור בן 25, שמגלם אותו רוברט פטינסון, ולעדו נמצא ערפד טלוויזיוני, גיבור הסדרה אדם אמיתי. שגם הוא די סקסי, כלומר, תלוי את מי שואלים. אבל המגמה הזאת היא באמת של להפוך את הערפד לסוג של סמל סקס, ולשחק באופן מאוד בוטה על המיניות שלו. ואני רוצה לטעון על המיניות המגוונת שלו, על המיניות פורצת הדרך שלו ועל המיניות הקווירית שלו. אז עכשיו ברשותכם אנחנו רק נעשה סיכום לגלגולו של הערפד. הוא בעצם הפך ממפלץ לא אנושי לסמל סקס. המעריצים אגב, המושבעים של הערפדים, יש להם המון ביקורת על העניין הזה, כי אם הראשון, אתם רואים את נוספרטו, הוא היה ערפד, השני, שזה אדוארד, נקרא בכינוי גנאי פגוט, שזה כינוי מתרומם. והם אומרים לאנשים, know the difference, תדע את ההבדל, כי ההבדל, אם תדע להבדיל בין סוגי הערפדים האלה, זה יכול להציל את חייך. כלומר, אחרי אחד, מאחד יש לברוח אם נתקלים בו בסמטה חשוכה. אחרי השני יש לרוץ כדי לבקש חתימה. והוא בעצם איבד מכוחו הנשכני ומכוחו המפלצתי. והפך להיות סמל סקס. אז אמרנו, גלגולו של ערפד מסתכם בזה שעכשיו הם לא רק הרבה יותר דומים לנו, וגרסה יותר משודרגת שלנו, אלא הם גם הולכים מאוד חזק על הקטע של מיניות. אז מה מאפיין את המיניות הערפדית? קודם כל היא באמת רבת עוצמה. אנקדוטה טריוויאלית, אחד מגיבורי הסדרות שצפיתי בהם לתזה, מסוגל לקיים יחסי מין במשך 6 שעות. זה יפה מצידו. היא גם מגוונת. כלומר, אנחנו נדבר בקרוב על עוד מעט, על נשיכות, אבל באמת שהערפדים נושכים גברים ונשים כאחד, כי כולם זה סוג של אוכל, הם מערבבים את הנשיכה כחלק מהפרקטיקה המינית, ותכף נדבר גם על זה. מדובר על מיניות שהיא קינקית, כלומר לא סטרייטית. דיברתי איתכם על יכולת ההיפנות שיש עוד לדרקולה המקורי בספר, זה נקרא באנגלית טרול, היכולת למשוך אנשים ולשלוט במוח שלהם כדי שהם יעשו בדיוק מה שאתה אומר. יש ענף שלם של משחקי מין מסגנון ה-BDSM, מין סאדו-מזוכיסטי שבדיוק בנוי על משחקי אדון ושפחה וכולי, והערפדים מושכים לכיוון הזה. וגם זאת מיניות פוטוגנית במיוחד, ולראיה השחקנים שמלוהקים לקדם ערפדים, לגלם ערפדים. אז מה הופך ערפדים לסקסים? קודם כל הנשיכה. סטייטר כתבה פשוט מאמר שמסביר את המובן מאליו, אבל בואו כן נפרוט את זה לפרוטות, למה נשיכה היא כל כך סקסית. אז קודם כל, נשיכה זה אקט של חדירה, כדי להגיע לדם חייבים לנקב את המשטח החיצוני של האור. הניבים עצמם מתפקדים כסוג של פלוס. אמרתי שהערפדים דומים אלינו, זה אומר שאין להם כל הזמן ניבים. ברגע שהם מגורים, אם הם בשעת רעב או בשעת מלחמה, הניבים יורדים, מתארכים. ויש ממש, הפנים שלהם משתנות תוך כדי. זאת פעולה אירוטית אינטימית במהותה, כמובן נשיכה בצוואר זה כמו נשיכת אהבה, זה משהו שמשאיר סימן. הנשיכה בדרך כלל מתבצעת, היא גם מתוארת חזותית כסוג של סי מיני, והיא גם הרבה פעמים מתבצעת סמוך לרגע הסי, עם דימוי לסי. וגם בשעת נשיכה באמת יש איזשהו חילוף הדדי של נוזלי גוף.
אז ככה שהערפדים מוגדרים כטורפים מיניים. אוקיי, אז עכשיו בואו נבין למה הם קווירים. אז מה זה קוויר? שדיברנו על המילה קוויר הרבה היום, ואני חושבת שאולי הגיע הזמן להגדיר אותה. קוויר זה פשוט מילה בשפה האנגלית שמילון ובסטר מגדיר כשונה בדרך מוזרה מכל מה שרגיל או נורמלי. עכשיו, ספציפית זה מתייחס בעיקר, גם מאוד, לזהויות והתנהגויות מיניות שאינן עולות בקנה אחד עם הנורמות ההטרוסקסואליות. כלומר, כל הקהילה הלהטבית שאתם רואים אותה פה, ההומו, לסבית, טרנסג'נג'רית וביסקסואלית, נכללת תחת המילה קוויר, וגם פרקטיות מיניות שהן פחות נפוצות. כולכם מוזמנים לחשוב עליהן, ויש כאן כמה דוגמאות. אבל קוויר, וכאן העניין היותר מעניין אותי כחוקרת מעבר להתעסקות בסקס עם ערפדים, קוויר זה לא רק מרכיב בזהות, זה גם ביקורת על כל מה שהטרונורמטיבי, זה גם התנגדות לנורמלי, זה גם קריאת תגר על הסדר הקיים בכלל, ועל הסדר המיני בפרט, שדיברה עליו גם עודיה, שמדברת עליו סנדרה בספר, שלא בהכרח גבר שהוא ביולוגי, גבר שנולד כגבר, יתנהג כמו שגבר אמור להתנהג, לא יבכה בלילה, וימשך לנשים, אוקיי? זאת אומרת, יש, המשוואה הזאת היא לא בהכרח קיימת, אבל זה מה שהסדר הקיים היה רוצה שיקרה. אז למה הערפד הוא בעצם קוויר? קודם כל, הערפד הוא יצור שהוא נטול הגדרה, גבולות וזהות חד משמעיים. הוא מערער על הנטייה שלנו להגדיר מציאות במונחים בינאריים, כי הוא לא או זה או זה, הוא גם זה וגם זה. הוא גם אנושי וגם לא אנושי. הוא גם מת, כי סיכמנו שהוא מת, והוא גם חי, כי הוא מסתובב בינינו. הוא גם חומר וגם רוח. בהרבה מאוד מהטקסטים הוא יכול להחליף צורה, להתפוגג לעדים. אחד הדרכים שדרקולה מצליח לברוח, הוא פשוט הופך לעדים ונעלם. אין במה לתקוע יתד, אין את מה להרוג. זה מהות מופשטת כזאת. בהיותו כל כך בלתי ניתן להגדרה, חד משמעית, בהיותו חורג מהחוקים, הוא בעצם חריג, יצור שוליים, אחר או במילים אחרות, קוויר. אז בעצם מה שאנחנו נעשה עכשיו, שזה החלק השני של ההרצאה, נקרא את הערפד בתור מייצג את כל הקהילה הקווירית שכבר הגדרנו קודם מהי, אוקיי? כשבאמת אחד הדברים שהופכים אותו להכי קוויר זה שהוא נושך גברים ונשים כאחד. ובעצם כל הקיום שלו מתגרה באנשים שהמחשבה על העמימות הזאת, אז מה אתה מת או חי? אז מה אתה גבר או אישה? אז מה אתה אוהב? גברים או נשים? העמימות הזאת שהיא לא חד משמעית היא בלתי נסבלת עבור הרבה אנשים. אז את הערפד אפשר לקרוא כהומוסקסואל, כי בטקסטים האחרונים, כמו במקביל למה שקרה עם ההומוסקסואלים בחברה שלנו, שהפכו להיות משהו מקובל ונראה הרבה יותר, גם הערפד, אם בהתחלה הוא היה דרקולה, איזושהי מין סוג של מפלצת מיתולוגית חד פעמית שמופיעה ונעלמת, היום הוא כבר, הערפדים הם מיעוט ניכר בעל נוכחות. בסרטי דמדומים מדובר על חברה שלמה של ערפדים עם חוקים משלה, ונוהלים משלה, בסדרות הטלוויזיה גם, זה כבר לא אחד יחיד בודד בחושך שמחפש מי עוד הומוסקסואל כמוהו, זה כבר ממש מיעוט ניכר עם משמעות וגיוון ונוכחות. מטבע הדברים, גם הקיום הסודי שתמיד היה בארון הפך להיות קיום גלוי. יש מאמר ספציפי שמדבר על לצאת מהארון, כמו לצאת מהארון הקבורה. כלומר, אתה יוצא, אתה קם לתחייה ומספר לעולם כולו מה אתה ומי אתה ומה הנטיות שלך. ואני אספר לכם שעצם זה שיש כל כך הרבה טקסטים על הערפדים, הפכו אותם לגלויים. כלומר, אנחנו כבר יודעים מה זה הערפד, כי איפשהו נתקלנו בו בטלוויזיה, בקולנוע, זה גם איזשהו סוג של, אם פעם רק חובבי סרטי אימה ידעו בערך, אז עכשיו הם יותר בסביבנו. כמו הומוסקסואל, הוא דומה אבל שונה. כלומר, הוא נראה בדיוק כמונו, אנחנו לא יכולים לדעת מי הערפד ומי לא הערפד, ובדיוק בגלל זה הוא מהווה איום. כי הרבה מפשעי השנאה והגזענות נגד הומוסקסואלים נובעת מהאמונה המוטעת שכשאתה מסתובב עם הומוסקסואל הוא ידיח אותך לדבר עבירה, הוא ידביק אותך, הוא יהפוך אותך לכמוהו. וגם האמונה שאם אתה מסתובב עם ערפד אתה יכול למצוא את עצמך בבוקר למחרת עם צוואר מנוקב וכמיהה לדם אדם. כלומר יש את העניין הזה של מהווה איום ומפיץ מחלות, איידס. הערפד הפך להיות מטאפורה לקוויר חולה איידס, כי גם ערפדות עוברת דרך הדם, זאת מחלה זיהומית, וגם ערפדות בשנים שהתחילה מגפת האיידס, שנות ה-80 ושנות ה-90, נתפסה כבדיוק העניין הזה של להיות מספיק חסר מזל כדי לבחור מאהב ללילה, שידביק אותך אחר כך במחלה שתהרוג אותך בסופו של דבר.
הרפדות נתפסת כמחלה שניתנת לריפוי. גם הומוסקסואליות, אני התפלאתי לגלות שרק בשנת 1990 היא יצאה ממגדיר המחלות האמריקאי, ה-DSM, כמחלה. זאת אומרת, זה משהו שנתפס כניתן למסע ומתן וניתן לריפוי. וגם בתהליך ההרפדות מעורב איזשהו תהליך של חניכה, בדיוק כמו בתהליך הכניסה לקהילה הומוסקסואלית. כלומר, אתה צריך מישהו שיכניס אותך לקהילה, יספר לך את הקודים, יראה לך את הפרקטיקות, וגם הרפדות היא משהו שכרוך בסגנון חיים. אתם בוודאי אולי קצת מכירים, מועדונים, לבוש, תרבות, שוליים, שפה, בדיוק כמו לקהילה ההומוסקסואלית. כשאני מדברת פה גם על, זאת אומרת, על כל הקהילה ההומוסקסואלית, לא רק על גברים, גם על נשים. ומה לגבי הרפדית הלסבית? אז יפה, כמו בכלל בתרבות הפופולרית, אין הרבה גיבורות נשיות חזקות, ולכן גם אין הרבה הרפדיות נשיות חזקות. בדרך כלל הן העזר שכנגד הגיבור. התפקיד שלהם הוא בעיקר התפקיד של הפאם פטאל, האישה שמביאה למות הגיבור. הגיבור תמים, טוב לב, אישה אחת חמדה אותו, פיתתה אותו לבוא איתה, והפכה אותו אחרי לילה של אהבה שלא ברצונו להרפד, הביאה עליו את מותו. אז ההרפדית היא בעצם גם סוג של דמות אם, היא הופכת את הגיבור להרפד, אבל בהרבה מאוד טקסטים הרפדיים מודגש כמה שהרפדיות אוהבות מאוד תינוקות, אבל לאכילה. כלומר, הן מאוד נהנות לאכול תינוקות, זה נחשב לדם היותר משובח, וזה כאן מדובר פה על מיתוס האם הרצחנית. להרפדיות יש איזשהו מין מיניות אגרסיבית, ובניגוד להרפד הגבר, מה שקורה עם הרפדיות זה שהן תמיד נהנשות. אם את דרקולה לא מצליחים להרוג, את לוסי, שזאת עוד אחת מהגיבורות של הספר, הורגים בצורה המזעזעת ביותר, וגם העניין הזה של יתד בלב הוא סוג של אונס סימבולי. אתם בוודאי יכולים להבין למה, חפצים פעלים שננעצים בניגוד לרצון הננעצת. אוקיי. אז הבנו שההרפד הוא יכול להיות מטאפורה להומוסקסואל, והוא בעצם עבר את אותו מסלול שההומוסקסואל עבר בחברה שלנו, ואנחנו יודעים גם מה לגבי הרפדיות לסביות, אבל בעצם יש טענה שההרפד הוא דו-מיני. למה הוא דו-מיני? זה מונח שהמציאה מישהו שקוראים לה סטייטר, בי-אירוטיסיזם. כי הוא בעצם, הוא לא מתחייב על משיכה מינית למגדר אחד בלבד, הוא נמשך בהחלט לשני המגדרים, ובגלל שגם הרפדים וגם הרפדות נאלצים לנשוך כדי להגיע לדם, אז בעצם גם נשים מבצעות חדירה, כי יש להם זוג ניבים שכבר אמרנו שזה סוג של פלוס, וגם גברים שהפכו להרפדים חדרו אליהם, כלומר מילאו איזשהו תפקיד נשי. אז יש כאן איזושהי מין משחקיות מאוד מעניינת בזה שהרפד מאפשר מיניות מגוונת ולא מתחייבת לאף הגדרה. בנוסף, אחד הסמלים החזותיים הכי בולטים אצל הרפדים זה העניין של השפתיים האדומות. השפתיים של הרפדים בדרך כלל מודגשות באדום, גם בגלל תאוות הדם שלו, אבל גם אדום שבולט הרבה יותר על רקע חברון המוות של האור שלו. והשפתיים האדומות האלה הם ספק נשיות, ספק גבריות, זה משהו שהוא לא לחלוטין ברור. וזה מערער על הבינאריות הזאת, על החד משמעיות של סטרייט או גיי. אז הוא בעצם, אז הוא הומו, אז הוא לא. ובאמת תפקיד השפתיים הוא לחשוף את חוסר ההבדל המהותי שבין גבר לאישה, בין מוות לחיים. להראות שהאחד כולל בתוכו את השני. וזה באמת סמל הסדרה דם אמיתי. זאת סדרה שרצה גם בארץ מ-2008, והיא זוכה להרבה מאוד פרסים. והנה השפתיים האדומות שדיברתי עליהן. אוקיי, הרפד כטרנס-סקסואל זה גם מעניין לנסות לקרוא אותו ככזה, כשבמקרה של הרפד הוא לא אנושי והוא מנסה לעבור כאנושי, וזה באמת מונח מרכזי כשמדברים על טרנס-סקסואלים. האם למשל אפשר לדעת, טרנס-סקסואל זה מישהו שנולד במין אחד, וכמו שהבנו פה, עובר תהליכים כדי להיראות כבין המין הנגדי שאליו הוא רוצה להיראות, ונשאלת השאלה האם זה אפשרי, האם הוא עובר, האם כשהוא הולך ברחוב ידעו שהוא אחר, או שהוא יעבור כגבר או כאישה ביולוגית. זה בעצם השאלה האם דנה אינטרנשיונל נראית כאישה לכל דבר, או האם אפשר לדעת שהיא לא נולדה אישה, היא רק עכשיו אישה. אוקיי? אז הרפדים מבחינתנו, בגלגול האחרון שלהם, עוברים בצורה מושלמת, כי הם באמת נראים מאוד כמונו, והם גם בחלק מהטקסטים חיים בינינו, בלי שנדע שזה הם. אבל חוקרת טרנס-סקסואלית בשם סנדי סטון, קוראת דווקא לא לעבור, דווקא להישאר קריאים, דווקא להיראות קצת אחרת, ולתת איזשהו ביטוי להיסטוריה הזאת של מישהו שנולד כמין אחד,
חי את חייו בצורה מסוימת והחליט לעבור למין אחר. והיא, כשהיא מתארת את עצמה, היא מתייחסת ספציפית למטאפורת הערפד. היא אומרת, בדיוק כמו הערפד, לא צריך להיות או-או. אפשר להיות גם וגם. זה חופש מוחלט. אז בעצם, אני חושבת שהקריאה הזאת של הערפד כקוויר, יכולה להסביר למה כולנו כל כך מאופנטים מהם. מה סוד הקסם הערפדי? או לפחות זה חלק מההסבר, כי הסברים באמת שיש הרבה. אבל קודם כל העניין הזה של הזדהות. כולנו מרגישים שונים או לא שייכים בשלב כזה או אחר בחיינו. כולנו מרגישים אחרים. אז הערפד הזה שאנחנו רואים על המרקע ומתלבט בשאלות של זהות ומתי לספר והאם לספר שהוא ערפד ואיך לעשות את זה. איך להתמודד עם הגוף שלו שמביך אותו או עם הצרכים שלו לשתות דם אדם שקשה לו לשלוט בהם. האם ערפדות זה מחלה, האם זאת לא מחלה וכל מה שדיברתי עליו קודם. אנחנו יכולים להזדהות איתו, כי גם אנחנו מתמודדים עם אותם, עם אותה אחרות ואותם דברים ששונים בנו, שקשה לנו להסתדר איתם. וחוץ מזה, הערפד הוא גם סוג של מודל להערצה, כי המיניות המגוונת הזאת וחוסר ההתחייבות להגדרה חד משמעית, מאפשרים חופש ומעוררים השראה. הוא סוג של האחר שהיינו רוצים להיות. וכמובן זה שמלהקים אנשים פוטוגנים במיוחד שנראים כמו הגרסה המשודרגת שלנו, גם נותן לנו איזשהו מין סוג של אופק לשאוף אליו. אבל נשאלת השאלה, האם באמת ערפדי התרבות הקווירים הם אלטרנטיבה חתרנית? כי קודם כל, כמו שאמרתי לכם, מבחינה נרטיבית, כשמסתכלים על הטקסט, על הסיפור, מה קורה בסוף, אז האישה שהעזה להיות מינית ודורשת טורפת ואסרטיבית, נענשת בסוף ומתה. וגם הגבר, הגיבור הערפד, נכון שתיאורטית הוא יכול לנשוך מכל הבעל היד ולהפגין איזושהי מיניות מגוונת, אבל הרבה פעמים בטקסטים הוא עדיין נושך רק נשים, ועדיין קצת יותר משעתק איזשהו מין משהו סטרייטי ויותר קל לעיכול ופחות קווירי. אז זאת ביקורת אחת שאפשר להגיד. וגם מבחינה תיאורטית, כל השימוש הזה במונח קוויר, גם עליו יש המון מחלוקות, כי אפשר להגיד שמרוב שכולנו קווירים וכל אחד הוא קצת אחר, אז אין פה איזושהי אלטרנטיבה, אדם בשם הולמס קרא לזה מכבסת מילים, liberal whitewashing term, כולנו אחרים, כל אחד אחר בדרכו, זה איזשהו מין מונח שיוצר כל מיני בריתות וסולידריות, אבל הוא לא מהווה איזושהי אלטרנטיבה חתרנית, הוא לא מהווה איזשהו סיפור אחר, איזשהו פתרון באמת לחופש. ואני משאירה אתכם עם השאלה הזאת, אני רק יכולה לתת לכם את התשובה שלי אליה, האם הערפד הוא באמת חתרני? אז אני כן מוצאת חתרנות באייקון הזה, שבגללה הוא כל כך פופולרי וככה צף סביבנו בכל מיני מקומות. לא רק כי הוא נחשק וחושק ומשוחרר מהגדלות כובלות, אלא שאני רוצה לספר לכם שזן חדש של ערפדים הופיע עכשיו, עליו ברם סטוקר לא כתב והוא לא נמצא במקור הספרותי. הערפד בא למוסר, ולכן הוא גם צמחוני, כלומר בוחר לא לשתות דם אדם ולא להרוג ולא להפוך אחרים לקורבנות, והוא גם מיוסר, כי הוא מודע לדחפים שהטבע שלו, הוא מודע למה שהוא היה רוצה לעשות, הוא מודע גם למה שהוא עשה בעבר כדי לחיות, כלומר שתה אנשים אחרים, והוא לא, הוא מלא נקיפות מצפון על העניין הזה ומנסה לשלוט במפלצת שבתוכו, מנסה לנהל אותה במקום שהיא תנהל אותו. ערפד כזה הוא אדוארד, שלכן זכה לכינוי הגנאי פגוט, מתרומם, כי אותו אדוארד גיבור דמדומים, שהיא באמת סדרה מאוד פופולרית כרגע, בחר באופן מודע לשלוט בתאוות הדם שלו, ולא לשתות בני אדם, וזה עולה לו במחיר מאוד מאוד כבד. אותו קנה לגבי ערפדי הסדרה דם אמיתי, שלכאורה חלקם בוחרים לשתות משקה דם סינתטי, שהוא הנחת היסוד של הסדרה היא שבתעשיית הניתוחים ביפן הומצא תחליף לדם. כדי להשתמש בחדר הניתוח, ומהרגע שהערפדים שתמיד היו קיימים בסביבנו גילו את התחליף הזה, הם החליטו לצאת מהארון, זה נקרא National Revelation Day, שקרה שנתיים לפני שהתחילה הסדרה, ולהגיד, תקשיבו, אנחנו פה, מעכשיו נשתה רק את הדם הסינתטי הזה שנקרא דם אמיתי, זה גם השם של הסדרה, ויש להם מפלגה והם פשוט חיים כמיעוט בקרב בני האדם ומבטיחים, אנחנו לא שותים אתכם יותר, אנחנו לא צריכים, אנחנו שותים רק דם סינתטי. חלק מצליחים, חלק לא מצליחים, חלק בכלל נגד ההחלטה הזאת, אבל כן יש את הערפד הזה בעל המוסר, שנלחם במפלצת שבתוכו. סליחה? קתולי? מי קתולי? את חושבת, אני לא חושבת שזה מוסר קתולי בגלל ש...
גם יהודי, כי הערפד הרי, אז זהו, הערפד הרי שובר כל כך הרבה טאבוים, הוא פשוט שובר את הטאבו לא תרצח, אני חושבת שהטאבו לא תרצח נכון לגורף לכל הדתות, וגם, סתם קוריוז קטן, אם בעבר כדי לברוח מהערפד, מספיק היה צלב כדי להפחיד אותו, ובמקרה שלנו מגן דוד, היום כבר לא, כי לכאורה אין אלוהים, האדם המודרני מניצ'ה והלאה. הערפדים לא מפחדים מצלבים, להפך הם צוחקים, כי מבחינתם, זה הרי מה שיפה בדמות שלו, והסיבה שאני מתעסקת כל כך הרבה בגלגולים שלו, זה שבכל רגע נתון הוא משקף איזשהו משהו שאנחנו צריכים. אז הערפד של היום הוא אין לו אלוהים, ולכן הוא גם לא קתולי, הוא חילוני, הדוניסט, נרקיסיסט, מגלומן ושקוע בעצמו. וחלקם מיוסרים, נכון, המיוסרים אבל הם באמת מיעוט, ואני גם רק רוצה להוציא עוד משהו שקורה היום, שגם לא קרה בעבר כל כך. בחלק מהסדרות ומהסרטים, דם ערפדים נחשב כסם. כלומר, קרה פה איזשהו היפוך. אנשים התחילו לצוד ערפדים, הסם שלהם נחשב בין, כמחזק כוח גברה וכנותן היי מטורף, ולכן ערפדים הפכו לסוג של חיה נרדפת, ובעצם נשאלת השאלה, מי פה המפלצת האמיתית? מי כאן ניזון מהדם של מי? אוקיי? אז אני חושבת שבזאת החתרנות האמיתית של הערפד, שהוא מביא לנו איזושהי מין מראה לאן, של מוסר ואנושיות, שאנחנו קצת נעדרים אותה. אז תודה רבה. תודה רבה לאודליה על ההרצאה הנפלאה. אני רוצה רק לסכם ולומר שבאמת בחלק השני ראינו איזשהו איזון מעניין בין השימוש בחציית הקווים של המגדר בהקשר פוליטי עכשווי כואב ומדחדך, אני גם מירושלים, ובחלק השני ראינו את הקריאה להשתמש בחצייה הזאת של המגדר באמת בשביל חומר למחשבה על גמישות ועל היכולת כל פעם לבטא שחרור וחופש וביקורת בדרכים כאלה ואחרות. אז כמו שהבטחנו לכם, למראית עין, אולם מאוזן, גברים, נשים וכן הלאה, אבל אתם אמורים לצאת מעורערים קצת מהיום הזה. אז תודה לכולכם שבאתם.